שלום וברכה מוריי ורבותיי. יהודי נוסע בכביש הבקעה מירושלים צפונה. במהלך הדרך הוא שומע שיעור בדף היומי. הוא מקפיד בכל יום לסיים דף גמרא אחד. הוא מקשיב לשיעור, מרוכז בדבריו של מגיד השיעור, והנה הוא מוצא את עצמו אחרי מסעית שממש בקושי זזה. זה מכביד עליו, זה קשה לו. הוא רוצה לעקוף, אבל לשמאלו קו הפרדה רציף, מה שאומר שחוקית, בטיחותית והלכתית אסור לעשות את הצעד הנואל הזה. אבל אחרי מספר דקות הוא גם מתחיל לאבד את טעם החיים, והוא מחליט שלא משנה מה יקרה, הוא הולך לעקוף למרות קו ההפרדה הרציף, בניגוד לחוק ובניגוד להלכה. הוא פונה שמאלה, נכנס לנתיב, ואז הוא שומע קול מהדהד של סירנה של משטרת ישראל. באותו רגע הוא מיד שובר את ההגה ימינה, חוזר חזרה ומזדחל בעקבות המשאית. הוא מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, מסתכל במראות, והוא לא מוצא את אותה משטרה מדוברת. אבל באותן שניות הוא מגלה שסמי טריילר ענק מגיע מהנתיב ממול ועובר לידו ביעף, מה שאומר שלולא היה חוזר לנתיב, היה מוצא כעת את מקומו בישיבה של מעלה. הוא נפעם, הוא מתפעם מגודל הנס, אבל אז הוא אומר לעצמו, היכן המשטרה המדוברת? כאשר הוא מגלה שהמשטרה לא נמצאת מארבע רוחותיו, הוא מחליט להחזיר את הדיסק עם השיעור תורה לאחור, בכדי לחזור על אותם משפטים אחרונים, אותם פספס מחמת ההתרגשות. כאשר הוא חוזר הוא מגלה שאותו קול של סירנה משטרתית בכלל לא היה מחלון הרכב, אלא היה מתוך דבריו של מגיד השיעור. כאשר אותו מגיד שיעור מסר את השיעור באותו זמן ובאותו מקום, עברה משטרה ליד, וזה מה שהציל את חייו. מה נגזר עליו באמת? האם נגזר עליו לחיות או למות? מה קרה בנסיעה הזו? בשיחה הבאה נלמד מהיכן יש לנו לדעת, על פי גדולי ישראל, שנגזר עליו למות. ושיעור התורה הוא זה שהציל את חייו. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.